המשחק מלא מילה. כיצד משחקים? כל שחקן מקבל לוח. עליו לגלות מה מסתתר מתחת לסימן שאלה. כיצד מגלים? מרכיבים את השלושה צלילים הראשונים המופיעים בתמונות. עלינו להצליח להרכיב מילה מהצליל הפותח של כל אחת מהמילים. למשל, המילה דג מתחילה בצליל דה, שזו האות ד'. יא מתחיל בצליל יא, שזאת האות י'. וגבינה מתחיל בצליל ג, שזה ג'. כאשר נחבר את שלושתם, נקבל דה, יא, ג. גילינו את סימן השאלה. נקבל את הכרטיסיות המתאימות לאחר שהלכנו בלוח. דג מתחיל בדה, הנחנו את הצליל המתאים. יד מתחיל ביה, הנחנו את הקלף המתאים. גבינה מתחיל בג, הנחנו את הקלף המתאים. לאחר שהצלחנו להניח את שלושת הקלפים המתאימים, יצא לנו המילה דייג.